היי. הבנת? ברור. אוף, מרגיש רומנטי עכשיו שהצלתי אותך. שיט, פניחות. היי, אבא. תכיר, זאת אלכס. אני מאוד... אבא. קרוב לי, רק הכרנו, אז אולי קודם שם פרטי, ואז... לא, אבא, זה השם שלו. זה ראשי תיבות של הדברים שסבא הכי אהב. שזה אגס, בננה ו... אבטיח. לא, ארנונה. סבא עובד עירייה. אוקיי, טוב, בכל מקרה יש לנו משהו די דחוף לעשות. מה? הציל את הים התיכון. רצינית? היא רצינית, אבא. ואין לנו הרבה זמן. ציאל, בואו. כך דחוף, נתי, אנחנו באמצע. מה זה עד מדינה, אתה יודע? כדאי שתקשיב לילדה. כל החבר'ה פה בחוץ. לא נראה לי שתצליח לפרוח מפה בקלות. אז ככה, גולן. עבירות הזרמת שפכים לים לפי סעיפים 20ב 20ג לחוק המים, התשי"ט 1959, עבירת חטיפת קטינה לפי סעיף 369 לחוק העונשין, התשל"ז 1977, עבירת השמדת ראיות, שיבוש הליכי משפט, כל זה זה רק חלק מהעבירות שאנחנו יכולים להוכיח שאתה מעורב בהן. מה את רוצה? צדק. מויס חדד, אתה עצור בחשד להזרמת מי שפכים לים. שיבוש מהלכי חקירה, חטיפה. מה זה השטויות האלה? השם גולן אופק, אומר לך משהו?